קרה? יאללה, אותי אחריך. מה אחריי? אחריו. הוא פה המדריך. פה זה אזור מסוכן, אז זהו. גם אתה, אוף, אדם, אתה היית פה כבר. תגיד לנו מה עושים. אתה מת, מהר. שירה עליי. אירוע לך חץ בתחת. הנה הוא פה. הנה! רק תיכה. רק תיכה עד. יש פה, יש פה עוד אחד. אתה אומר את זה, זה אזור קשה בכל מקום שאנחנו מגיעים, זה שם לב. לא נכון, לא כל אזור. אמרת לא, זה משחק קשה. כל אזור שאנחנו מגיעים, אתה אומר לנו זה אזור קשה, זה ארור. אני הבנתי, זה משחק מאוד קשה, אתה יודע. אם זה אזור קשה, מה אתה רוצה? יש פה עצים כאלה שאם אתה מרביץ להם, אז עצים מאוד רוחות. לא, עצים מיוחדים שאתה מרביץ להם. נו. אז יוצא עוד רוחות. נראה לי. הנה זה, העץ הזה. אחד הפקסט. מה זה? הרג אותי. איזה עולם מסריח. אחרי זה מגן עדיין, לא? לא. אם הוא עומד על הגב. הנה, הנה אחד, הנה אחד, הנה אחד. אוי, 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 אוי. ראית? ראיתי אותו לפני שהרבצתי לו. בואי נה, בואי נה. הוא נה. לא, הוא נה. זה רפא עוד יצא, זה הולך למות. שמת קצת אימה, הוא הולך למות, אבל עכשיו. נו, מה, הם תופסים אותך מאחורי הגב, הם מוגנים אותך, ראית איך חופר מות. אני הייתי לא, זה נשק לי הולך להישבר. פוס, פוס, פוס. הנה הוא, אבל נשק לי הולך להישבר, הולך להרביץ לו. רגע, צריך להחליף נשק. הנה. אדם, כמה רעש אתה עושה? אתה מסגיר אותם? כן, תכל'ה, זה בגלל הרעש שלי. אני שומע אותך מקילומטר. הנה הראש שלו, אתה רואה את הפרצוף שלו? מרביץ? לא. אם אתה מרביץ, אתה הורג אותם. כן, זה ונדו. למה הראש שלך ירוק? איזה ראש ירוק יש לו? הוא נהיה כמו ליצן. כמו איזה ניסוי גנטי. זה הקסדה הזאת. תשים כבר איזה סט. תראה נורמלי. כל חלק יש לך ממקום אחר. הקסדה הזאת עושה הרבה פרוטקשן נגד רעל ודברים כאלה. כל מיני דברים כגון. הבעיה שיש לה דורביליטי נמוך. הקאד הזה עושה כאוס. הנה! מישהו תקר אותי, הרגו אותי. גם אותך הורגים בבקסטאב אחד. הנשק של האש לי, בואו נה, זה נשאר לו 2 מ-60 בדרוביליטי. מפקה החרב של האש מחזיקה. אה, יש לו גם מפקה של איזה חשמל. כן. נה, כמה. הנה הוא, הנה הוא. בבקשה, אתה בורח. תוריד את המניאק, הלו. תראה, מה זה? אני לא מוסיס לו. איזה נשק פח. בורח. נעשה לעשות גלגול. טוב, בואו נלך למדרגות, כי אני לא מוצא פה עוד משהו. זה קשה
פה עוד מישהו. מצאתי! פה עוד מישהו, הלו. מה דפק לך בקטר? אוי. אני רואה פה חצים עפים. יש, בקטר. איך הבקסטר, מה זה? איך אתה מסתובב? למה הסתובבת פתאום? אבל השתמשתי בטבעת. שלחו לי זדיין, השתמשתי בטבעת. את ה... לאיש הזה הגעת, לפסל הזה. כן. ניקיתי פה הכל, ואז איפסתי את זה כי הייתי צריך לתקן את הנשקים. לקחתי את כל הדברים באמצע גם. מכיר את הדרך בערפל. מה זה נותן לי אם אני 50% פחות במשקל, לא? אתה יותר מהיר. אין לי פעם דורה. זהו? כן. טוב, איך מעבירים את הזמן עד שאתם הולכים מפה? יש פה נשמה. פה. רדיאנט לייף ג'ם, אני משתמש בכל הרדיאנט לייף ג'ם האלה, מה הם עושים בכלל? יש פה עוד משהו למטה. מה זה שמה? מה זה הקרקורים האלה? אוי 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 אוי! זה הפסלים האלה גם, יש פה הרבה כאלה. מה מרעיל אותי? הפסלים. נרד פה למטה? שומע פה קופים, נכון אתה שומע קופים? בואו תעזרו לי, יש פה אנשי הרי כאלה. אתם באים? לא יודע, אני פה לקחתי, היה לי פה משהו לקחת, שאלתי אותך לרדת. חוזרים, מפה. אני... נראה לך את כל הדברים לקחת. פספסת משהו מאחורה, מה זה הדברים האלה? מה זה? תראה מה הוא משך! כמה הבאת לי פה? רק 3. אתה מועך אותם. מאחורה! לא! הרגו אותי. בעיקר משכת את כולם. נו מה, אני נלחם לבד. אתם לא הולכים לתת. הנה, הרגנו 2 כבר. מה זה הקרפד הענקי הזה? מה זה? אדם, יש לך את הטבעת של הוויספר? מה זה של הוויספר? אדם על... הלוחש. הלוחש למטייבים. יש טבעת שקוראים לה רינג אוף וויספר. אדם טוב בלחישות. רינג אוף וויספר. אתה צריך לקנות אותו מהחתולה. איך לא קנית, אדם? באמת? אין לי את זה. אבל אחרי זה תקנה ממנו. אחרי זה תקנה ממנה ודבר איתו, הוא אמור לעזור לך, לא יודע, לא זוכר כמו מה הוא עושה. אני גם לא קניתי את הטבעת הזאת. איזה מה? לא נורא. אופה. איזה מדריך אתה אופה. הנה, פה ניסיתי ללכת, אל תנסה. כן, רשום לך פוינטלס. לא, אל תדחוף אותי. תבדוק מה יש. אל תעב, אתה הולך ליפול. הוא מביא את הבת, אני זוכר. את האמת, הבת טובה לך. אתה מביא לו את הבת או שהוא מביא את הבת? הוא מביא את הבת. אתה מביא לו את הבת והוא מביא את הבת? אתה לוקח את הבת, ועם הטבעת הזאת אתה יכול לדבר איתו. אחרי שאתה מדבר איתו, הוא אומר לך את הבת. הטבעת דווקא טובה לאדם. תדבר איתו ואז הוא מביא לך עוד הבת של לדבר עם מישהו אחר? משחק הטבעות. עקפת אותו? כן. ניסיתי לעצבן אותו.
מה זה? הוא לא עושה כלום. הוא אמור לירוק עליך. וואי, עדיף הוא לא עושה כלום. אוי! לא, אם אתה יורה אליו מרחוק, הוא לא עושה כלום. Ring of Whispers. יאללה, נו שיהיה, 6,000 נשמות, גנבה ממני. אפשר להרוג אותה אחרי זה? כן. ראית לך את הסרטון שאני הורג את כולם. אני צריך לקנות ממנה גם את ה... מה עוד אפשר לקנות ממנה? נצטרך עוד פטריפיי דרגון בנו, אולי תביא לי. כמה אתה משלם? מה יש לך לעשות איתה? אתה לא עושה איתה כלום ככה. לשמור אותה. לשמור אותה. במקום לשמור, תביא, אני אשמור לך. אני ממסגר אותה ושמר אותה על הקיר. אה, מי זה זה? יש פה זה. אה, זה זאתי. Oh, I'm here. You, the only thing. אדם, קח את הטרז'ר. הוא למעלה. טראז'ר! טראז'ר! הנה, פה הוא נפל. מקרון אמורים ליפול פה, אבל אחר כך. גם אני נפלתי. מה זה? זה נראה כאילו הייתי על קרקע רגילה. אני מת. צריך לעזור להביא את זה. הנפילה זה לא בעיה כל כך, הבעיה זה אמבוש אחרי זה. מה, עם הקפדות? כן. זה לא אמרתם לי. למה אתה מתעשרת שלך, קח לי מלא זמן לראות? לא יודע. אתה לא יכול לשים שלט מהיר? תשאל את האדם איך הוא שם את השלט שלו. שמתי שלט גדול, אולי בגלל זה? אה, גדול, אני לא יכול לראות שלך, אתה... ביני לבינך יש הבדל גדול של רמות. שמתי שלט קטן. לא יודע אפילו את השלט הגדול של אדם אם אני יכול לראות. אתם עשיתם הרבה בלעדיי. אז זה לא טוב, אנחנו לא נוכל... יהיה קשה להגיע לבוס ביחד. אתם עשיתם לבד, אני יודע. חלק טיפה גם לבד. אדם, תפסיק למות, כל פעם אתה נכנס לעולם שלי, אתה מת. רק זימנתי אותך. לא מסתדר עם שניים כאלה, החזירים האלה מרביצים מהר. רק זימנתי אותך. אני נותן לו עם הקאי, הם מספיקים להכניס לי שתי מכות. אדם, כמה משכת פה? שניים. יש פה עלי שלוש. כי אתה הלכת למקום שיש עוד אחד. לא חייך... אני לא מוזיז להם. המכות שלי, מה זה נורא? אני בעולם שלי, אני תמיד בורח להם. אני כוח. לקח לי איזה שבע מרחוק להרוג אותם. אני מתחיל להם בקסטאפ כבר. אני רוצה, בקסטאפ לא מוריד להם. עוד פעם אתה מת! אה, זה עופר. אני לא יכול, כולם רצים אליי כל הזמן. עכשיו הם הולכים להרוג את דימן. עוד פעם אתה מת! או, מה יהיה איתכם? תפסיקו למות! כך פדח, עשה לי מכה עם הצדה! למה אתם בעולם שלי? רק בעולם שלי אתם מתים כל כך הרבה. לא יודע, זה תמיד יוצא ככה. יאללה, אופר, אם אתה רוצה למות, זה הזמן, אני באש. תן לי שתי דקות. שתי דקות.
אולי תביא לי את הדרגונבון שלך. תעשה מצווה. אני צריך להשתמש בזה אבל. לתרום לנזקקים, במה אתה צריך להשתמש? אני צריך לשפר איזשהו מטה עם זה. איזה מטה? מטה קסמים. איך קוראים לו? לא יודע. אני צריך לשפר איזה שקר כלשהו. תבין, למה אתה כזה קמצן? גם במשחק אתה קמצן. בסדר, בחיים האמיתיים, אתה יודע מה? נגיד שאיכשהו אני יכול להבין את זה. על כל שקל אתה מתקמצן, אבל גם במשחק אתה צריך להיות קמצן. תהיה פעם אחת נדיב, תנסה, תראה... נו. תנסה פעם אחת להיות נדיב, מה? אני יכול להביא לך אלייב זה אם אתה רוצה. זה קמצן. מה, אלייב זה מבחינם? כל דבר הוא מתקמצן. אתה מעבדת עליי. רגע, הנה, יש לי משהו אחר אולי. אה, יש פה מישהו בכיסא גלגלים. הסבא הזה שלך. אחמד יאסין. זה מה שאתה אומר. אה, באמת כבר, אתה? אתה הרגת אותם. אני לא הרגתי.